פרק כ"ג: ויען איוב ויאמר, גם היום מרי שיחי, ידי כבדה על אנחתי, מי ייתן ידעתי ואמצאהו, אבוא עד תכונתו, אערך לפניו משפט, ופי אמלא תוכחות, אדע מילים יענני, ואבינה מה יאמר לי. הברוב כוח יריב עמדי, לא אך הוא ישים בי. שם ישר נוכח עמו, ואפלטה לנצח משופטי. הן קדם אהלוך ואיננו, ואחור ולא אבין לו. שמאל בעש אותו ולא אחז, יעטוף ימין ולא אראה. כי ידע דרך עמדי, בחנני כזהב אצא. באשורו אחזה רגלי, דרכו שמרתי ולא את. מצוות שפתיו ולא אמיש, מחוקי צפמתי עם רפיו. והוא ואחד, ומי ישיבנו? ונפשו איבטה ויעס, כי ישלים חוקי וכהנה רבות עמו. על כן מפניו אבהל, אתבונן ואפחד ממנו. ואל הרך ליבי, ושדי הבהילני, כי לא נצמדתי מפני חושך, ומפניי כיסה אופל.